ידי על כף היד, שתנוח. עכשיו אסף מנסה לצמצם את עצמו קטן קטן ובלתי נראה. הראש לא מספיק. אני שטיח. הראש לא מספיק גדול. שתנוח אל תפחד. שפץ לי על כף היד. באיטליה זה היה משהו מזעזע לעשות ככה. לא, שניהם כאלה. שב תנוח אל תפחד. לה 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 לה. לא חשבתי לעשות את זה במחשב, כי הקלטת שלנו עמוסה כבר, היא שחוקה. אני כל הזמן מחפש לו דברים חדשים למחשב, ואני שמה את זה, את יכולה להיכנס לעשות My Videos,